היי, אנחנו במדריך איך להשתמש באתר זאפו, איך להזמין מתנה מקורית ולקבל הנחה של 25%. אז נכנסים לאתר זאפו COL, האתר מאפשר הדפסת תמונות מפייסבוק, אינסטגרם ומהמחשב, אפשר לבחור מבחר מוצרים. בשביל להתחיל אפשר ללחוץ פה על הכפתור התחל עכשיו או קנה כמתנה, נלחץ על הכפתור התחל עכשיו. אפשר לבחור מבין מבחר המוצרים באתר, ספל, כיסוי לנייד, פד לעכבר, תחתיות לספלים ולסירים, מחזיקי מפתחות, צינרים, חולצות, פאזלים, שלטים לדלת, תמונה על עץ מבריק עם מעמד שאפשר לשים על מדף או שידה, מגנטים למקרר, צילונים לרכב ותיקי גן לילדים. נבחר לדוגמה כיסוי לנייד. אפשר לבחור מבין מספר דגמים, נבחר לדוגמה כיסוי לאייפון 4. כאן יש לנו את משטח העיצוב ואת המוצר שאנחנו רוצים לעצב. מצד ימין יש לנו מספר אפשרויות להעלות תמונות. אפשר להעלות מהמחשב, מהפייסבוק או מאינסטגרם. אנחנו נעלה תמונה מהמחשב. אפשר להזיז אותה, להגדיל אותה, אם הם מגדילים אותה מעל ל-100% מקבלים הודעת אזהרה על איכות ההדפסה. אפשר לסובב. אם אנחנו רוצים להשתמש באפשרויות מתקדמות, לוחצים על הכפתור כאן, עבור למצב מתקדם, ואפשר להוסיף טקסטים, מסגרות, אייקונים. למשל אפשר להוסיף טקסט. להחליף לו צבע, לסובב אותו, להדגיש אותו. אפשר גם להוסיף אייקון, ונבחר האייקונים באתר. להגדיל, לשנות את הגודל. אחרי שהחלטנו שסיימנו לעצב, לוחצים על הכפתור סיימתי לעצב, לוחצים על אישור, לאחר שבטוחים שזה העיצוב שאנחנו רוצים. מחכים שהתמונה תעלה לשרת. יש מוצר שהצבתי קודם, נמחק אותו לצורך ההדגמה. כדי לקבל את ההנחה ל-25%, לוחצים פה VIP, ולוחצים על הפעל קופון. אתם תראו שהסכום ירד מ-59 ל-44.25. כאן צריך לבחור את סוג המשלוח שבו אתם מעוניינים. אפשר לאסוף איסוף עצמי מירושלים, דואר רגיל, פחות מומלץ כי אפשר לעקוב אחרי זה בדואר. סוג המומלץ הוא דואר רשום. אחר שמחליטים על הדואר, ממשיכים, לוחצים על הזמן מוצרים. ממלאים פה את הפרטים, שם משפחה, שם פרטי, שם חברה אם קיים, כתובת, ניקוד, עיר, מייל, טלפון, ובוחרים את סוג התשלום המבוקש. אפשר לשלם בכרטיס אשראי, אפשר לשלם בפייפל, אפשר לשלם בסליקת אשראי טלפונית. מוודאים שלוחצים על שני הוויים שבדקתם את התמונות וקראתם את תנאי השימוש, ומשלימים את ההזמנה.